tal? ¿Qué tal, Lolita? Así es, ya cerca de las 11 de la noche aquí en Israel y está a punto de terminar con ello el 19º día de la ofensiva israelí. Pudo hacerlo, esto por supuesto también dañaría los esfuerzos por un cese al fuego, y hablando de ello, se espera que en las próximas horas el secretario general de Naciones Unidas Gaza is still trying to get on the Kedusha Bridge. No? Sorry, say it again? Oh, you're killing Gaza, is that? Thank you, guys. Yeah. Where's it gone? How can they kill me? Madoff! You got Madoff! Did you really think that we would get on after Madoff? I did. Got a shot of him walking Madoff took your hit. That's it, boys. You get killed? We're done. No 4 o'clock. Man down. Man down. We're out. All right, gentlemen. Peace out. Miller time. Enjoy your beer. They're paying for your bulletproof vehicle. Oh, yeah. Oh, hi. Go ahead. They statement, they say that they're not targeting the UN compound. They say that they're targeting Hamas fighters in the area. At this point, Nick, I'd like to bring in Christopher Gunnis, the spokesman for the UN Relief and Works Agency. Chris, this statement by the Israeli army that they're not targeting the UN compound, I can't imagine that's very much comfort to your colleagues who are currently injured as it has been hit by כן, אני אצלם, כמו שעוד 400 מצלמות מצלמות כאן. מה אתה עושה עם התמונות האלו? יש לנו תוכנית באחד הערוצים, בערוץ 97, ערוץ הידברות, שהיא תוכנית שמדברת אל אנשים, לקרב אנשים אחד לשני. ואלה חומרים בהחלט מקרבים, כמו שאתה מבין. ואתה לא מפחד להיות כאן? אני לא, אתה. כל אחד מפחד. לא, לא מפחד, לא... אפילו בלי מעיל, כאילו. רק שאשתי לא תראה אותי. בלי מעיל אני מפחד. חוץ מזה הכל בסדר. מה התמונה הכי תמונה תפסת, הכי תמונה טובה? כרגע, אתכם. כרגע. ואת העשן, כמו שאתה רואה את העשן של הזה. לדבר עם אנשים, לראיין אנשים. לראות כמה שאנשים מאוחדים. שזה לא קרה הרבה זמן הסיפור הזה. ואנשים מתל אביב מוכנים לעשות הרבה דברים עבור הדרום, סליחה, שלא היו מוכנים לעשות את זה קודם. ואני חושב שזה מהפך מאוד מאוד נכון. חבל שזה קורה רק בזמן מלחמה, אבל אין שום סיכוי שזה יקרה בצורה אחרת. שטוב לכולם, טוב לו בכיף שלו. ושקוראים דברים כאלה. הוא מראיין אתכם, מראיינים אותו, מראיין אותנו. צביקה הפך להיות אייטם, הם משעממים. לא, תשמע, עכשיו צביקה זה אייטם, בשביל באנו לכאן, כאילו צריך לקחת בשירותים של עפולה. בקטן. צלם את עם ישראל, אחי. זה עם ישראל. עם ישראל שדואג אחד לשני. עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו. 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 אחי, למה תשזיק לי היום? זה לא פחות. החמאס התרכז יותר מדי את הצורה, בלי לעשות מהמילה. שודרגת. הוא מעניש את החמאס. כן, אני רוצה שלום. כן, אני רוצה שלום. ואני חושב שהחמאס פה מבחן חולשות שאולי יש לנו אותם. נכון, אנחנו הרבה יותר בני אדם, במובן של... אנחנו מדינה מסודרת, אנחנו מדינה עם מוסדות, עם כל הדברים האלה, ואנחנו יותר חזקים מהם, ושלא יתעסקו איתנו. הם פשוט ניסו אותנו וניסו אותנו וניסו אותנו פעם אחר פעם אחר פעם, ואנחנו לא הגבנו, נכון? לא מדבר על העם ועל הממשלה. אנחנו לא הגבנו, לא אמרנו יאללה, נו, עוד קטיוש, עוד זה, לא נורא, לא נורא, לא נורא, לא נורא. יאללה, חלאס, מספיק. מספיק. תודה. Sorry, who are you? Sorry, but we are not doing any interviews at all. היא אמרה לא.
תעשה לי טובה. אני יודע שאתם עיתונאות ישראלית ואתם נורא מכובדים, תעזבו אותנו. באמת, גם זה, כאילו, אתם יושבים לנו על... מישהו דיבר איתך אתה? לא, אבל אני מבקש שאל תפריעו לכתב שלי. אל תהיה סנגור שלהם. לא, אבל אל תפריע לכתב שלי. אתם מפריעים לנו באמצע שידורים חיים. אני מאוד מכבד אתכם ואת העבודה העיתונאית שלכם, אבל תנו לנו מקום לפעול. תודה רבה. אל תהיה סנגור שלהם. Breaking down. Israeli TV. Israeli TV is a channel that we're trying to put people together, love, peace, and to take good things, very virtual spirit things. And we want peace. That's it. Do you have testimonies from Gaza as well? Excuse me? Do you have testimonies from Gaza as well? Inside, no. So you're only covering the... Yeah, we come to the people. You see, we are happy. We're trying to talk with the people, to take, everybody can take something to be a better person. We have Tavita, Give me a pin. See, we have a box that every people can take something to be a better people. Exception box. That schoenenroos, zwarte schoenenroos. What's in there? Everyone can accept one thing. Come here and explain it. Yes. I'm the producer of those two stars. These are two Israeli celebs, and we are every exception box because it's a time. In one aspect we are fighting, in other aspect we want peace, and we are very confused. We want to bomb them, but we care very much about the kids and everybody. So we said it's a good time to everyone in Israel and on other sides, all around the world, to accept something good between a man and his friend, between a man and his wife. For example, accidentally I took this card, לזרוק את הזבל באהבה, to throw the garbage for my wife from house, but happy, not to say to my wife, oh, I have to throw the garbage. No, it's your job. To be a better person, exactly. What was the relation with the war? I mean, I don't understand. The relations, the war, because wartime is a good time to make חשבון נפש, to make between me and myself way of thinking. Peace of mind. Peace of mind is one thing, but to get organized with my means and my thoughts, and to calculate myself and my things till now, because wartime is bombing, but it makes quiet from work and from things. I'm busy in sports and other things. On this side of the border, yeah. I'm not trying to get into a point that who started, who's blamed, who's better, who's the bad guy, who's the good guy. It's very confusing. I'm not good enough, I'm not big enough, but I'm saying this is a good time for myself to be better to him or to her, even if it's not perfect. You can ask me, you want to be better? Stop fighting. I'm not perfect. I'm just trying to be better. מה? לא, אבל אני לא יכול לדבר עכשיו, אני באמצע צילום. ביי. מוכן? אוקיי. מוכן? כן. יאללה, תתחיל. الصحفيون وممثلو وكالات الأنباء في هذه التلة على قطب. لا. مוכן? כן. יאללה. תתחיל. الصحفيون وممثلو وكالات الأنباء المتواجدون في هذه التلة على الصحفيون وممثلو وكالات الأنباء المتواجدون في هذه التلة المطلة على قطاع غزة ينتظرون بفارغ الصبر انتهاء العملية العسكرية الإسرائيلية التي بدأتها قبل 20 يوما، وذلك للخروج في إجازة قصيرة بعد أن انهارت قواهم خلال هذه الفترة من الحدود مع قطاع غزة. سالم أبو جامع. יצא טוב לך? אני חושב שכן. בטוח? We used to have an office there, production company. With Abed. תודה רבה.